ברוכים השבים. בפרק של היום אנחנו נלמד על הרעיון המאוד מעניין שנקרא Conventional Commits, ואיך הרעיון הזה יעזור לנו לכתוב קומיטים בצורה הרבה יותר מקצועית. אז בואו נתחיל. אז בגלל שכל אחד מאיתנו בעצם יכול לרשום הודעת קומיט שונה, כל אחד יכול לרשום למשל באיזה צורה שהוא רוצה. יש אנשים למשל שאוהבים להשתמש בהודעות שלהם בלשון עבר, ויש אנשים שיעדיפו לשון הווה. זאת אומרת, אם הוספנו פוטר חדש לאתר, יש כאלה שירשמו footer was added to the layout page, או footer added to the layout page, בעוד שיש כאלה שירשמו בזמן הווה שזה add footer to the layout page. נכון? עכשיו אין נכון או לא נכון, זה הכל תלוי במה למשל סטארט-אפ או החברה שלכם עובדת בתצורה מסוימת. יש לפעמים שמחליטים לעבוד ככה, ויש לפעמים שמעדיפים לעבוד ככה, אבל הכי גרוע זה שאין באמת התניה מסוימת, וכל אחד עושה מה שבא לו. עכשיו, GitHub עצמם, אגב, GitHub אנחנו נלמד עליהם בפרקים הבאים, ממליצים להשתמש בלשון הווה. למשל, במקום לרשום added, נוסף, רושמים add בזמן הווה. עוד דבר שכדאי לשים לב אליו, הוא ההתייחסות שלנו לגבי השינוי, ובאיזה גוף אנחנו כותבים אותו. לרוב אין צורך לכתוב בגוף ראשון, כי זה סתם יגרום להודעות להיות הרבה יותר ארוכות. לדוגמה, אני שיניתי את x שיעשה עכשיו y. I changed the x to do y. במקום זה אפשר לומר את זה בצורה אימפרטיבית, מה שנקרא, make x do y. זה הרבה יותר פשוט ומנוסח בצורה כזאת שהיא הרבה יותר קלה להבנה. אז בגלל שכל אחד יכול לרשום איך שבא לו, ובן אדם אחד שמתקן עיצוב יכול לרשום change background color to red, והשני בכלל לרשום fix background color to be more darker, ואז לך תדע איזה צבע זה. אמנם שניהם צודקים, שניהם שינו צבע רקע, אבל כל אחד כותב את זה בצורה שונה. לכן ישנה קונבנציה מאוד ידועה, שעובדים איתה בתעשייה, בין אם זה בקוד פתוח, או בחברות גדולות. הקונבנציה הזאת, שימו לב, נקראת Conventional Commits. הקונבנציה הזאת באה לספר לנו שכדאי לנו לארוז את מכלול ההודעות האפשריות תחת מספר נושאים מוגדרים מראש. אם ניכנס רגע לאתר של Conventional Commits, בגוגל נרשום פשוט Conventional Commits ואז האתר הראשון, אנחנו נראה שיש לנו כאן איזה summary קטן, אז אני אפשט לכם ויגיד לכם שזה בעצם אומר שקומיטים קונבנציונליים הם תקן לכתיבת הודעות קומיט. הן מספקות לנו סט כלים פשוטים ליצירת היסטוריית קומיטים אחידה. מה זה אומר? זה אומר שישנו ניסיון לאחד את הצורה שבה כולנו כותבים קומיטים. בעצם בעברית פשוטה לשים לנו גבולות וחוקים. יותר מזה, אם נעשה את זה ובעצם מעכשיו והלאה כולנו נכתוב באותה צורה בדיוק, ואפילו יהיה כלי שלא יאפשר לנו לכתוב קומיט אם הוא לא נכתב בצורה הזו, אם נעשה את זה ככה, נוכל אפילו לייצר סוג של אוטומציות שמסתמכות על השמות המוגדרים האלו. בעצם תחשבו שבמקום שכל אחד יבוא וימציא עכשיו שם, גוף ושמות לפיצ'רים שלו, כולנו נהיה חייבים לכתוב באותה צורה את הקומיטים שלנו. טוב, אז מה הקונבנציה הזאת מספרת? הקונבנציה אומרת שכל הודעה של קומיט צריכה או יכולה לפחות להכיל 3 חלקים עיקריים. 1. זה סוג הקומיט. 2. זה הסקופ שהוא אופציונלי במקרים מסוימים, ולאחריהם נקודותיים, שימו לב, ואז התיאור שאנחנו כבר רגילים לכתוב עד כה. זאת אומרת 3 חלקים, סוג הקומיט, הסקופ והתיאור. מה זה אומר בכלל סוג הקומיט? סוג הקומיט יכול להיות אחד משלל אופציות שהקונבנציה הזאת מציעה לנו. בואו רגע נכיר את הסוגים השונים. הראשון נקרא פיקס, שזה בעצם שם של קומיט שאנחנו ניתן עבור קומיט מסוג תיקון, שזה יכול להיות תיקון באג, זה יכול להיות סתם חתיכת עדכון קטן, אבל הרעיון כאן הוא לקרוא לקומיט שלנו בשם פיקס, כאשר אנחנו מתקנים משהו בקוד קיים. לדוגמה, אם הייתה לי בעיה באחד הכפתורים באפליקציה ותיקנתי את הבעיה הזו, אוכל ליצור קומיט בשם fix menu toggle on mobile devices. מה זה אומר? זה אומר שבצורה חד משמעית, בתוך הקומיט שלנו כנראה יש קוד שקשור אך ורק לתיקון הזה. והתיקון הזה הוא התיקון של התפריט במכשירי מובייל. שאני בתור מתכנת מסתכל למשל על הקומיט הזה של חבר שלי, נגיד זה לא הקומיט שלי בכלל, אני יודע שסביר מאוד להניח שלא יהיה שום דבר למשל שקשור לעיצוב בקומיט הזה.
אז איזה עוד סוגי קומיטים יש לנו? הסוג הבא נקרא fit, מלשון feature, וזה בעצם קומיט שבא לספר לנו שסיימנו בהצלחה פיתוח של פיצ'ר חדש במערכת. זה יכול להיות פיצ'ר קטן, כמו הוספת כפתור, וזה יכול להיות פיצ'ר גם הרבה יותר גדול. הסוג הבא נקרא refactor, שזה בעצם קומיט שמספר לנו שלקחנו קוד קיים, שימו לב, קוד קיים, ועשינו לו שינוי. עכשיו שימו לב, שינוי ולא תיקון של באג. ממש שינוי. למשל, אם הייתה לי פונקציה שמחשבת מע"מ, והמע"מ היה, כמה מע"מ היום? 17%, נכון? האמת היא עכשיו לצערנו מעלים אותו ל-18, ומי יודע, אולי עד סוף ההקלטה של הקורס הזה זה בכלל יהיה 20. טוב, אז אם היינו צריכים לשנות את הפונקציה שתחשב מע"מ למשל 20%, וכל השינוי שלנו היה ריפקטור של קוד קיים, היינו משתמשים בשם של הקומיט בשם ריפקטור. ההבדל בין ריפקטור לבין למשל פיט או פיקס, זה שלרוב ריפקטור אומר ששיניתי קוד קיים, בעוד שפיקס אומר סידרתי באג, ופיט אומר הוספתי קוד חדש לגמרי שמהווה פיצ'ר. אז הסוג הבא נקרא pref, שזה בעצם קיצור של פרפורמנס, זה בעצם סוג של קומיט שהוא נלווה לריפקטור לרוב, שהוא אומר שסידרנו כל מיני דברים בריפקטור שלנו שאולי קשורים לאופטימיזציה של קוד. אם היה לנו קוד שרץ חצי דקה והורדנו אותו לכך שהוא ירוץ למשל 10 שניות, אז השינוי של הקומיט הזה לאו דווקא היה ריפקטור, אלא פרפורמנס. סבבה? הלאה, יש לנו אחד מאוד נפוץ שנקרא סטייל, שהוא מאוד בסיסי. בעצם כל שינוי שאנחנו עושים שקשור לסטייל, משמע שינוי של UI, אנחנו מכניסים תחת קומיט מהסוג הזה. הסוג הבא נקרא טסט, שזה בעצם אומר שהוספנו טסט חדש או ערכנו טסט קיים. סוג נוסף נקרא דוקס, שזה סוג מאוד חשוב, בעיקר שאנחנו מתעסקים עם קבצים שהם לאו דווקא משנים משהו. שימו לב, למשל, בגיט ריפוזיטורי או בכל פרויקט יהיה לנו לרוב כל מיני קבצי דוקומנטציה, כל מיני readme או אפילו הקובץ git ignore. כל שינוי של קבצים שהם ברמת הדוקומנטציה, אנחנו יוצרים קומיט וקוראים לו תחילה דוקס. אז הבא בתור יש לנו כאן את המאוד מיוחד שנקרא chore, שזה בעצם קומיט שמכיל בתוכו כל מיני כלי עזר, או כל מיני שינויים של קבצים שהם לאו דווקא קוד, הם יותר הגדרות. למשל, הרבה פרויקטים, זה React, Node, TypeScript וכדומה, יש לנו כל מיני קבצי קונפיג כאלו, נכון? יש לנו TS קונפיג, יש לנו Vite קונפיג, כל מיני קונפיגים כאלו. אנחנו גם תכף נכיר את git ignore, ועצם השינוי שלנו בקבצים האלו מהווה קומיט מסוג chore. סוג אחרון יותר קשור ל-DevOps, האמת היא, והשם שלו זה גם Ops. זה בעצם קומיטים שקשורים לקוד שהוא infrastructure, בעצם קוד של deploy, כל מיני קבצי ימלין, דברים שקשורים לבקאפים, כל מיני דברים שקשורים הרבה יותר לדבופים. ואחרון חביב יש לנו את build, שזה גם כן יותר קשור לדבופים, בעצם זה קומיט שאומר ששינו קוד שקשור לבילד של האתר או של האפליקציה או של השרת שלנו. נייס. אז בואו נראה את זה רגע בפועל, אני אעשה עכשיו כמה שינויים באתר הפוקימונים שלי, ואתם תצטרכו להגיד לי איזה סוג קומיט אנחנו צריכים לבצע בעבור כל שינוי. אז תנו לי רגע להסתכל על האתר הקיים. אני מנסה למצוא משהו ששבור לי כאן כדי שאני אוכל לתקן אותו. אתם יודעים מה? אני רואה שיש לי כאן משהו שמציק לי, זה הבודי, הגוף של האתר, לא תופס את כל הגובה האפשרי, נכון? יש לנו כאן כל מיני אלמנטים, אבל משום מה הפוטר דבוק, ככה נראה כאילו באמצע המסך, וזה אומר לי ישר שהבודי ככל הנראה לא תופס את כל הגובה שהוא יכול לתפוס. לכן בואו נעשה רגע שינוי. נלך לקובץ CSS ואני אחפש את הסלקטור של הבודי, ובתוכו אני אוסיף, בואו נראה אם יש פה דיספלי, בואו נוסיף לו מינימום היי של 100 ורטיקל היי. בואו רגע נשמור, נריץ, נעשה רענן. כן, זה נכון. בעצם סידרנו את התקלה ש-ChatGPT יצר, שזה יפה מאוד. עכשיו הבודי בעצם תופס את כל הגובה האפשרי של הוויופורט, והדבר הזה נראה הרבה יותר הגיוני. עכשיו אחרי שעשיתי תיקון שכזה, בואו נוסיף את הקבצים ששונו לשלב ההכנה, משמע אני אריץ זריז git add style css, שזה כמובן הקובץ היחידי ששיניתי, ועכשיו לקומיט. אז בואו קחו לכם חצי דקה ותחשבו רגע, בינתיים אני ארשום git commit -m מרכאות, ובעצם הקומיט שלנו צריך להיות מסוג סטייל,
נכון? אז בואו נרשום style רווח make body take full size. וזהו, בצורה כזו קלה אנחנו יוצרים עכשיו קומיט שגם מסביר את הנושא של השינוי, וגם מסביר בפשטות מה נשתנה. מאוחר יותר שאנחנו נעבוד עם VS Code, WebStorm, Cursor, מה שתבחרו, אנחנו נוכל להתקין אפילו תוסף שיכריח אותנו, או את כל חברי הצוות שלנו, לכתוב את הנושא התקין. זאת אומרת, אם תכתבו אפילו סטייל עם שתי L's או פעמיים S, התוסף הזה יגיד לנו שהשם של הקומיט לא מתאים, ולכן אנחנו לא נוכל בכלל לעשות קומיט. ולמה הדבר הזה אדיר? כי תארו לכם רשימה ענקית של מאות קומיטים של משתמשים שונים, וכל אחד בוחר לעצמו איך להסביר את השינוי הגרפי למשל שהוא עשה ב-UI של האתר. אחד יכול להגיד I designed the body to take full high, נכון? זה מה שעשינו הרגע. ואחד אחר יגיד refactor the main style. בעצם אם אנחנו לא נכפה את הדרך או ליצור דרך אחידה לרשום את הקומיטים שלנו, הדבר הזה מאוד מהר יהפוך לסיוט לא קטן. אז תמיד עדיף היסטוריה שנראית ככה מאשר היסטוריה שנראית ככה. דבר האחרון שלא דיברנו עליו זה בעצם הסקופס, שזה האמת נכנס בפרויקטים מעט יותר גדולים מאפליקציית הפוקימונים הזאת שיש לי כאן. בעצם תתארו לכם מצב שבאפליקציה מונוליטית גדולה יש לנו המון סרוויסים, אחד מדבר למשל על הלוגיקה של הכספים, פייננס של החברה, אחד מדבר על הלוגיקה של היוזרים, ואחד מדבר על הביזנס לוג'יק עצמו. בפרויקטים גדולים, כמו הפרויקט שהרגע תיארתי, היה כדאי לנו להוסיף בסוגריים עגולות את הסקופ, משמע לא רק לרשום פיקס נקודותיים ואז את השם של ההודעה, אלא גם לכלול את הסקופ של אותו פיקס. למשל אם היה לי איזשהו פיצ'ר חדש, אז אני יכול לרשום פיט נקודותיים add new user role admin, אבל במידה ויש לנו המון סרוויסים, יכול להיות אותנטיקציה, פייננס, whatever, נכון? יש לנו כל מיני סרוויסים, יכולנו לרשום משהו יותר ממוקד כמו פיט, ואז לפתוח סקופ שזה סוגריים עגולות, לרשום auth שזה קשור לאותנטיקיישן, ואז את אותה הודעה add new user role admin. בעצם בצורה הזו הרבה יותר קל לנו לחפש ולמצוא דברים שקשורים לסקופ מסוים. טוב רבותיי, אז עד כאן השיעור הזה על אחידות בשמות הקומיטים. בפרק הבא אני אלמד אתכם זריז איך להגדיר את VS Code בתור העורך קוד הראשי לעריכת הודעות קומיטים.